את צוחקת עליי, לא מאמינה לך. איך מי יש לכם ארבעה ילדים, מה אתם משוגעים? מזל טוב, בובי. תודה, את שמחה? שאת בהיריון? לא, אני חושבת, זה סרט דוקומנטרי על תגובות של אנשים. ברור שאני שמחה, אבל אני שמחה שאתי בהיריון. אוי ואבוי, אני אבקע עכשיו בוודאות. אוי ואבוי, אני אבקע עכשיו בוודאות. אמא. Red hot eruption, when we get to touch it I wanna find a way into the eye of the storm Save the world and get the girl, she'll call me Jason Bourne את בהיריון! יש! תינוק? כן! עשיתי גרקל? לא למה לא אמרתי להגיד גרקל? היא מצליחה? מה? תגידי, מה היא שפן? מה היא ארנבת? מה היא נורמלית? אני לא מאמין לך. היא לא שמעה לתקנים? לא שמעה? ילד רבי. פאק יו. כן. די! מזל טוב! מזל טוב, בובה. את מקשיבה את החלום שלי, כנראה אני לא אגיד. שיש לך אייפון! יש לך אייפון! צ'וק! אתה רואה שאתה מפספס דברים? לא, נו באמת. זה אמיתי? לא, נו, נשים את זה עכשיו. זה ליולדת שלך, זה בשני למאי, זה מקדים ביום. אני סגר! שמחה? ברור שאני שמחה! את רוצה עוד אחד? סבתא ענת בהיריון. האמת, פעם קודמת ראיתי קצת, אבל... כן, כולם ראו פעם קודמת. היום שיצאת החוצה, וסתובבתי, ואמרתי את הפרופיל אליי, וראיתי בטן, ואמרתי, וואלה, אולי דבר היום. ידעתי את זה, אני אמרתי את זה כל הזמן מאפרק! את אומרת את זה כל יום! כל יום שאת רואה אותי, את אומרת את זה. תמיד בחודש רביעי יש לי כאבי ראש ושכמה שמאל תמיד נתפסת לי. מה זה חודש רביעי? חודש רביעי. תחילתי שתקומי. אני הולך להיכנס ליופי לסרט.